כמי שמדריך בפולין ועוסק לא מעט בתופעת העומדים מהצד, פעם שהרגשתי אי נוחות עם מה שקורה במדינה, החלטתי לפני 3.5 שנים, באוקטובר 2016, לא לעמוד מהצד ולצאת למחאה פרטית, שם פגשתי את שותפיי למחאת היחידים ושותפים נוספים למחאות ברחבי הארץ. אני מברך על ההתעוררות של החודש האחרון, אבל אני מבקש לשאול איכן הם 2,332,733 מצביעים שביקשו שינוי בבחירות האחרונות. למה הם לא מציפים את הרחובות? אני מבקש לקרוא מעל במה זאת לכל העומדים מהצד, ותחילה למפקדי צה"ל בעבר, ובראשם לאלוף במילואים מתן וילנאי, יושב ראש תנועת מפקדים למען ביטחון ישראל, המפקדים שחינכו אותנו תחת הקריאה אחריי נדמו. אני מבקש לקרוא לחתני פרס נובל הישראלים, ובראשם לפרופסור דן שכטמן, שביקש להיות נשיא המדינה. איכן אתה, אדוני? מדוע אינך משמיע קול? אני מבקש לקרוא לאנשי הרוח, לאומני ישראל ואנשי אקדמיה, שיושבים במגדלי השן ולא עושים דבר. רבותיי העומדים מהצד, ברחוב בלפור בירושלים יושב נאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, מעשן סיגרים, שותה שמפניה וממשיך באופן שיטתי לחבל בדמוקרטיה הישראלית, לפרק את החברה הישראלית ולצפות באדישות כיצד הפלא הזה שקוראים לו מדינת ישראל הולך ונרכב בשחיתות שלטונית. ההיסטוריה, רבותיי העומדים מהצד, תשפוט אתכם לחומרה על שישבתם, צפיתם ושתקתם. אלברט איינשטיין אמר, העולם הוא מקום מסוכן לחיות בו, לא בגלל אנשים שעושים רע, אלא בגלל אלו שלא עושים דבר בעניין. צאו לרחובות לפני שיהיה מאוחר. תודה.